שלום וברכה. אחד הדברים שהאבל אסור בו במשך השנה, אבל על אבא ואמא, זה שמיעת מוזיקה. זה קצת גזירה קשה, כי בפרט בדור שלנו הרוח מתרוממת על ידי שמיעת מוזיקה. וזה לא קל לאדם להימנע מלשמוע מוזיקה שנה. אבל כדי שנזכור את אבא ואמא ולא נשכח, רבותינו תקנו לא לשמוע כלי זמר כל השנה כולה. ולכן, כל אדם שהוא אבל על אבא ואמא לא יוכל ללכת לשום מקום שיש בו כלי זמר, או לשמוע כלי זמר ברדיו, או בטייפ, או בדיסק, וכן כל כיוצא בזה. לפעמים יש מסיבה לבת, ובמסיבה יש מוזיקה. אז הרבה פעמים השאלה נשאלת, האם מותר ללכת לאותה מסיבה ולשמוע, לראות את הבת מופיעה? האם זה מותר, יש מוזיקה? אז אולי באמצע ההופעה שאין מוזיקה אפשר להישאר, אבל כשיש מוזיקה צריך לצאת החוצה ולא להישאר באותו מקום ולשמוע מוזיקה. הוא עדין מושים ערב של מסיבה בעבודה וכדומה ושומעים מוזיקה, גם זה הדבר הזה אסור. בעבר דיברנו לגבי מכוני כושר, שיש נשים שעושים כושר לשם בריאות או לשם דיאטה וכדומה, ויש מוזיקת רקע, אפשר להקל ולעשות באותו שנה כושר, העיקר לא התכוונו להאזין למוזיקה. שם יש צורך, אבל ללכת סתם לשמוע מוזיקה להנאה וכדומה, זה אסור. עודין, בפעמים יש שאלות כמו, האם מותר לשמוע, ללכת למסעדה בשנה ויש מוזיקת רקע? ובכן, ללכת למסעדה בשנה זה לא איסור, כאשר לא יושבים ביחד לאכול יחד עם חברות. זה הדבר הזה לא אסור, זה אסור. כמו שזה נקרא סעודת מרעים, אבל ללכת עם הבעל לשבת או עם המשפחה לשבת במסעדה בתוך השנה זה לא אסור. כשיש שם מוזיקת רקע, אז כדאי לא ליהנות מאותה מוזיקה, לשבת ולא ליהנות. כל זה כשיש צורך ללכת למסעדה. אם במסעדה יש מוזיקה רעשנית וכדומה, מן הראוי להחליף מסעדה אחרת שאין בה מוזיקה וללכת לשם. אבל אם נקלענו לאותו מקום, אדם היה שם באותו מקום ויש מוזיקה, הזמינו אותו, אז כמה שזה מוזיקה שהיא לא נעשה של מוזיקה, זה סתם להנים את המקום, ואדם לא מתכוון, אז זה מותר. אבל צריך לזכור, כמו שהזכרנו, אסור לאכול סעודת מרעים. רעות, מרעים, כל אחד לפי איזה שאנחנו בו פוסקים, כוונה סעודה עם כל מיני אנשים חיצוניים, לכן נשים שיש להם ערב גיבוש בעבודה וכדומה, שיושבים כולם לאכול יחד, אישה אבלה תוך שנה על אבא ואמא בתוך חודש על שאר קרובים, אסור לה לשבת באותו מקום, אלא אם היא רוצה ללכת להופיע, להראות שהיא נמצאת שם ולשבת בצד ולא לאכול יחד איתה, הדבר הזה אפשרי, אין שום בעיה בפרט, ובתנאי, כמו שאמרנו, שלא יהיה מצב שבמקום יהיה מוזיקה, שיש מוזיקה, יוצאים החוצה ואז חוזרים חזרה.